אחרי שלושה ימים שאנחנו בבינג' בל, אנחנו מקבלים פקודה בעצם שאנחנו לא חוזרים חזרה בלילה לכיוון ישראל, הגבול, אלא אנחנו משפרים צפונה לכיוון מרכז הכפר במטרה להדוף את המחבלים. הוא פותח לנו את המפה, הוא מראה לנו לאיפה אנחנו אמורים להיכנס ולאיזה בית. ובעצם בערך בשעה 4 לפנות בוקר אנחנו יוצאים בטור לכיוון היעדים, ובערך בשעה 4:30 לפנות בוקר כבר אנחנו מגיעים לבתים עצמם, שאנחנו מתחלקים לשלושה כוחות. מחלקת החוד פונים בעצם לבית שלהם האחורי יותר, הם אמורים להיכנס לבית הזה ביחד עם הסמגד רוי קליין. מחלקת החבלה אמורים להיכנס לבית האמצעי, ואנחנו, מחלקת הפטרול, צריכים להיכנס לבית הקדמי. אני מזהה שהבית פתוח, זאת אומרת יש איזשהו זיג קטן של דלת, חור בדלת, והוא פתוח, כאילו מזמין אותנו, בואו תיכנסו פנימה. אני מחליט יחד עם החוד הקטן שלי להיכנס ולפרוץ את הבית בעצם, לתאר אותו. כשאנחנו מזהים שהוא נקי ואין שם בעצם מחבלים ואין מי שמחכה לנו, אני מכניס בזרזות את הכוח שלי לתוך הבית ומתחילים להתמקם מחדש לשגרת יום. אנחנו שומעים בקשר שמחלקת החבלה הם לא מצליחים להיכנס לבית שלהם האמצעי, ומחלקת החוד בעצם הם נפרסים במטה שהוא בעצם בחצר של הבית. אנחנו מתחילים לשמוע המון המון ירי שמתפתח בחוץ, המון המון קולות של במרחק נגיעה מאיתנו, של אש שמתפתחת ומתאבק. מושלחים רימונים, אש מכל הכיוונים, 180 מעלות מסביבך רק יורים אש בלי להפסיק. אנחנו שומעים בקשר את עמיחי מרחב הצועק את הפקודות. הכיתה, נתקלנו מלפנים, אנחנו נמצאים בגוף ימני, ואנחנו שומעים צעקות בקשר ומבינים שעמיחי נפגע. אנחנו מבינים שזה כבר לא יהיה אותו דבר. זה לא איזשהו התקלות שתיגמר אותו. שרשרת הפיקוד של המחלקה ושל הפלוגה התחילה בעצם להיפגע. הממ"מ, סמל נפגעו, סמ"פ נפגע, סמגד נפגע. בעצם נשארו חיילים בשטח יחד עם שני מק"ים. שהם נמצאים לבד בשטח ומנהלים לחימה. ואנחנו מבינים שאנחנו כמפקדים צריכים לצאת החוצה כמה שיותר מהר כדי לתת מענה, ואנחנו מקבלים החלטה לצאת החוצה. בשלב הזה אביחי עוד נמצא בבית יחד עם המחלקה שלנו. אביחי שומע את הכל בקשר, מקבל פקודות, מארגן את החבר'ה, כי הוא מבין שהם יצטרכו לצאת החוצה ולהגיע אליי, כי הכוחות שם מדלדלים. הוא נמצא יחד עם הסמל. סמל המחלקה אברהם דג'ן מגיע אליי ואומר לי, אביחי, בוא, אנחנו יוצאים מהכיתה שלך החוצה. אני לוקח שני לוחמים שלידי, ובעצם אנחנו יוצאים ארבעתנו שסמל המחלקה, הוא מוביל את הכוח. ואז כשאנחנו מגיעים ככה לאמצע הדרך בין הבית שלנו למטה איפה שהחוד נתקנים, נורא לנו צרור מכיוון הבתים מימין. זאת אומרת, בכל מטר בתוך המטה הוא כמו מטווח, ומאותו שלב אתה עובר לאוטומט. אנחנו נותנים מכת אש מאוד חזקה עם רימונים ועם כל הכלי נשק שיש לנו, ואנחנו מחלקים את הכוחות לשתיים. כוח אחד נשאר בעצם לבצע לנו חיפוי ולהדוף את המחבלים שמגיעים על החומה, והכוח השני שמתחיל לפנות פצועים. אנחנו מגיעים לפצוע הראשון, אנחנו תופסים אותו, דג'ן ואני, ובעצם אנחנו סוחבים אותו החוצה, שביד אחד אתה מחפה אחורה, וביד השנייה אתה תופס את הפצוע ומתקדם איתו. אנחנו מעבירים אותו לחבר'ה שנמצאים מאחורה, ואני רץ פנימה חזרה לתוך המטה. כמו סרט נער, רק שלאט לאט מצבת הלוחמים מצטמצמת. בשלב מסוים גם אני נפצע, ובעצם אני מאבד את היכולת שלי לתפקד בצורה מוחלטת, אני מאבד הכרה. כל שרשרת הפיקוד, אחד אחרי השני נפגעים. באותם השניות, אתה לא מאמין שזה קורה. אני מבין שאנחנו צריכים להיכנס חזרה, לבדוק אם יש עוד פצועים בפנים. ואז אני מסתכל מסביבי ואני רואה עוד לוחם לידי, ישראל בן לולו. אני קורא לו שיגיע אליי, ואני אומר לישראל, תוציא לי רימון עשן. אנחנו מוציאים רימון עשן, זורקים לצד ימין של המטה. הרימון מתפוצץ, ובעצם אנחנו רצים אני וישראל פנימה חזרה לתוך המטה. אני רואה בעצם שאין עוד פצועים. כרגע יש רק גופות במטה, וכרגע התפקיד שלנו לשמור עליהם. לשמור על הגופות שלא יחטפו אותם. ואז אני אומר לישראל לתת אש מאחורי החומה. והוא מתיישב באיזשהו שלב ומסתכל עליי. ואני צועק לו, ישראל, תן אש. אני צורח, כאילו, מסמן לו. הוא מסתכל ועושה לי ככה. אני זוכר, אני רץ אליו, ואני תופס אותו, ואני מזמין את הפנים שלו לפנים שלי, ואני אומר לו, ישראל, תן אש. ואז הוא צועק לי, אין לי. אז אני מוציא מחסנית, אומר מחסנית ריקה, עוד מחסנית, עוד מחסנית. ואני גם נשארתי בעצם בלי תחמושת. יש לי עוד חצי מחסנית בנשק, וזהו.
אני מתחיל לזחול לכיוון הגופות, בעצם עושים להם את התחמושת, ואז נורית אש לכיוונית, אני לוקח את הנשק ומסמיד אותו אליי, מתגלגל, שוכב על הגופה, הוא ממש בסמוד אליה, בתקווה שיחשבו שגם אני מת, ובעצם אני מוציא ככה את המחסניות, עובר מאחד לאחד, מאחד לאחד, ואז אני זורק ישראל את התחמושת, ואני נותן, אני אומר לו, תראה כמה שיותר יש לכיוון הבתים, לכיוון המטה, שיחשבו שיש פה כוח. ואני מבין שרוב הסיכוי שאנחנו לא נשאר בחיים, ועל הגופות אפשר לשמור מתוך הבית. לכן אני עולה בקשר מול החבר'ה שנמצאים בתוך הבית, ואומר להם, חבר'ה, אני חייב חיפוי, אני חייב לצאת החוצה. ומה שקורה בשלב הזה, שכל הפלוגה, גם הפצועים שיכולים, קמים, עולים לחלונות, ופותחים באש מטורפת לכיוון כל הבתים מסביב. ובחסות האש של חברים שלנו, אני נותן מכה לישראל, ואנחנו יוצאים בריצה חזרה לתוך הבית. אנחנו בעצם עוברים את המטה, רצים בתוך המטה ועוברים לבית שלנו, של הפטרול. ואני זוכר בדרך, גם חבר'ה מסמנים לנו לרוץ, לאיזה כיוון לרוץ. זה היה פשוט, אתה מרגיש שאתה יכול לסמוך, יש לך על מי לסמוך. יש לך לוחמים, יש לך מפקדים מעליך שהם יודעים מה הם עושים, וגם במצב כזה הם ידעו להוציא אותך משם. אני ככה ישבתי על המדרגות בבית, כבר תחשוב שבמשך שעות על גבי שעות נגמר התחמושת ואתה כבר אין לך מושג מתי אתה הולך לצאת. ואי אפשר לתאר את ההרגשה הזאת, כאילו אחרי כל כך הרבה שעות שאתה תחת אש והאש לא מפסיקה. ופתאום נכנסים כאלה הלוחמים של החאן, ממש כמו מלאכים. ראיתי את אביחי כמו כל הלוחמים האחרים שנמצאים שם, נחושים, נעולים וחדורי מטרה ומוטיבציה. בסופו של דבר אתה עובד על אינסטינקט. אם ביום יום אתה מסתכל על האחר, אתה אכפת לך מחבר שלך, אז בזמן אמת המוח יגיד לך, הדבר הראשון לעשות, האינסטינקט שלך יהיה לעזור לאחר. אביחי עשה את זה במסירות נפש, מכל הלב, כי כמו שאמרתי, הוא שם את החיילים ואת החברים שלו לפניו, וזה מה שעניין אותו. מבחינתנו זה לא היה בכלל בא בחשבון שמישהו יישאר שם מאחורה. וזו הייתה המטרה שלנו בתוך המטה, ועשינו את הכל שזה יקרה.